הבחירות הוא רגע השיא של תקופה סוערת ודרמטית. הכי סוערת ודרמטית שידענו לפחות מאז מערכת הבחירות הקודמת. זה שידור מורכב מעשרות מוקדים, עם נבחרת החדשות המובילה בישראל, ועם הדוקטור מינה צמח, ואת תוצאות המדגם. עם ראיונות ראשונים של כל המתמודדים, המנצחים והמפסידים. אבל יש רגע אחד שבו כולנו מפגשים, שכל המדינה מחכה לו. הרגע הזה שבו אני אומר... הרגע שבו אני מכריזה. ערב טוב, אייל. ערב טוב, יונית. תצטרפו ליונית לוי ולמערכת החדשות המובילה בישראל באולפן הבחירות ברחבת הכנסת. וגם לאייל ולחברים בארץ נהדרת שילוו אותנו במהלך הערב. והכי חשוב, אל תשכחו ש... זה שלי. יש לנו ארץ נהדרת. משדר הבחירות המרכזי של ישראל.